תגיד, אבל רונן, איפה רוצים ביישוב את ההטלה? לחלק הכי דרומי, על הכתף הדרומית. אתה רואה את השחור הזה, את האש השחורה? כן, אבל אין שום הבתים. משמה להתחיל את הפס על הבתים. אבל איזה בתים? אני לא מצליח. רונן, תראה לי במערכת ב-TV, בבקשה. במקום הזה זה נראה לך טוב? אתה רואה את האנטנות על האבטחה? כן, אני עובר כאן על פניהם. בסדר, אז הרעיון הוא, תכף אני אגיד לך, אני בדיוק מנסה לברר בגל השני, אבל בגדול זה הכיוון שרוצים... אתה רואה את הבתים האלה? אתה רואה את השן השחור? זה השן השחור? אני הולך על... אתה רואה את הבתים? אתה רואה את השן השחור? אתה רואה את כל הבתים האלה? כן. אוקיי. דרך אגב, יש שם כבאית מסוק, אתה רואה את הכבאית שנמצאת צפון מערבית האנטנה? התחלפתי, כבר לא רואה, אבל אני עליך מערבית לאנטנות, קרוב מאוד לבתים. מסוק, אתה רואה את ה... מסוק 2, לא? יש שם גם מספר בתים שנשרפו, הכוונה, מה שהם ביקשו, לעבור את האנטנות. הסגול בשידור תמונה היה קווי מתח גבוהים, נכון? איך קוראים למוביל? לא לעלות? יש שם קווי מתח, אבל דתים לא מגיעים. תכף אנחנו נסתכל בדיוק. זה יהיה פחות רלוונטי, אבל להגיד שם. אני לא יודע כמה הם גבוהים, יש פה את האנטנות. יכול לפתוח את זה במפה אצלכם, פשוט בצ'רצ'יל לראות איפה קווי המתח פה. בסדר, אבל קצת צפונית לאנטנות, בערך 200 מטר, יש שם מין לשון מיוערת, ואז יש שם בתים. איפה שהכבאית שדיברת על זה? אולי נגיד, תענו להם בגל של טאבה, מה שהם יקשו יכולים לעבור ל-1905. 19-15 מי צפון לדרום היה?